קטנה. יותר קרוב. אני רוצה... טוב. טוב. ולאלו שעזרו בהפקת הערב הזה, בהפקת אירועי עצמאות, מפה שולח תפילה לחזרתם הביתה במהרה של כל החטופים והחטופות, ולברך את העם שלנו. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עם ישראל חי. עם ישראל חי. אתם מאושרים? איפה הוא? כי יש פה אחד מאושר. אני רוצה להזמין לכם עכשיו לבמה את אושר כהן. איפה? אנו בזמן. אבל אתם אללה. למה אני יכולה לעלות לבמה? אללה, לא, איזה במה? לעלות לבמה. למה לא לעלות? אבל בוא נתקרב, לא רואים כלום. לא רואים כלום. לא נתקדם. שאין באזור הזה, אחי. תצלם, שלמה. אלעזר. אלעזר, קח, צלם לה, תעשה לה סרטון. אושר כהן, אלעזר. שלום, בוא נראה כמה אתם חזקים, שלכם. זה מציב לי נכון, בינינו גם אלוהים. תקליט שבוע, מנגן בסוף, תבין עוד לא חוזרת. מה עושים עם הלב שרק חוזר אלייך שוב ושוב ושוב? לא יבוא, לא אשוב. אני אחזור בהתחלה, רק תביא עד הסוף.
כפרה עליכם, אני רוצה לאחל חג שמח קודם כל. לפני שבאמת מתחילים לשבור, לרקוד, לנענע, אני רוצה להקדיש את המופע לכל כוחות הביטחון, חיילי צה"ל, לחטופים והחטופות שלנו, שבעזרת השם כבר מחר נראה ניסים, נראה אותם בבית, אמן? המופע הזה מוקדש להם. אז זהו, בוא נתחיל את החגיגות. שיהיה בהצלחה לכל המשתתפים לסלולר.